שלום לכם, תושבי בית שמש. 5 שנים על הקיר הזה עברו בדיבורים. כאן במקום הזה בבית ספר עוזיאל, דוגמה חיה לאובדן הדרך, לחידלון, לניהול הכושל. כאן זוהי תפארתה במרכאות של מערכת החינוך. כאן הילדים חיים בסיכון, יש שם קיר שמט ליפול, שמו כאן קיר פח שבעצם מסכן עוד יותר את הילדים, אבל למי אכפת? העיקר להוציא ברושורים ולכתוב איזו הצלחה גדולה הייתה בחינוך. אנחנו, בבית שמש חוזרת, נחזיר את הביטחון ואת הבטיחות לילדים. אנחנו נדאג שהילדים לא רק בכיתות, גם בחצרות, יוכלו להתחנך בצורה מסודרת, מחונכת, מתורבתת, עם אסתטיקה ועם בטיחות. אנחנו נדאג לילדים של כולנו. אז בואו תהיו חלק מבית שמש חוזרת, בואו תהיו חלק מהשינוי, בואו תהיו חלק מההצלחה האמיתית של חינוך שווה ובטיחותי לכל ילד.